כן, בואו נראה את התרגילים הבאים. אין ביניהם הבדל, זה גם דומים לתרגילים הקודמים, ונסביר אותם שוב. משוואה נעלם אחד, נעלם אחד, הכוונה X, אין לנו עוד נעלם. המטרה שלנו זה לבודד את ה-X, להשאיר אותו לבד. יש לנו פה שתי אגפים, אגף שמאל ואגף ימין. אנחנו רוצים ש-X יהיה באגף אחד, ומספרים יהיו באגף שני. בדרך כלל זה יהיה אגף שמאל, יהיו נעלמים, ו... אגף ימין מספרים, אבל זה לא בהכרח, זה לא חייב וזה לא מפריע. אז בואו נראה איך מעבירים מספרים מאגף לאגף וגורמים ל-X להיות לבד. בואו נראה, יש לנו פה X מינוס 6 שווה 4. אז מי נמצא באגף עם X? יש לנו את מינוס 6, אנחנו לא רוצים, רוצים להשאיר את X לבד. מינוס 6, אנחנו רוצים להעביר אותו מפה לפה. איך עושים את זה? תמיד בפעולה הפוכה למספר אותו אנחנו רוצים להעביר. בואו נראה, המספר שאותו אנחנו רוצים להעביר הוא פה במינוס, בפחות, יש פה פעולת פחות, פחות 6, מינוס 6. אנחנו נעשה את זה בפלוס 6, נחבר לאגף שמאל ולאגף ימין, נכתוב פלוס 6, לא לשכוח, לא לעשות את זה רק איפה שנעלמים, לעשות את זה בשני אגפים, גם באגף שמאל וגם באגף ימין, בדיוק כמו שעשיתי פה. הנה הביטוי שהיה כתוב, הוספתי 6, פלוס 6, מה שאמרנו. גם לאגף ימין הוספתי 6. סך הכל מינוס 6 ועוד 6 זה 0, נשאר לנו x לבד, 4 ועוד 6 זה 10. את אותו דבר עשיתי בתרגיל הבא. הנה, מינוס 12, אני רוצה להשאיר את ה-x לבד, אני רוצה להעביר את ה-12, מינוס 12 לצד השני ולהשאיר את x לבד, אז נעשה את זה בפעולה הפוכה. היות ויש לנו פעולת חיסור, אנחנו נעשה פעולת חיבור. והנה, אגף שמאל, x מינוס 12, עשינו פלוס 12. וגם את אגף ימין לעשות, 3 ועוד 12. סך הכל זה וזה נופלים, כי זה מינוס 12 וזה פלוס 12 זה 0, נשאר x לבד, 3 ועוד 12 זה 15. אותו עיקרון פה. רוצים להעביר את ה... מינוס 8 לאגף ימין, נעביר אותו בגלל שיש פה פעולת חיסור לפני ה-8, נעשה פלוס 8. נחבר את האגף הזה בפלוס 8 וגם לאגף הזה. מינוס 2 ועוד 8 זה בדיוק כמו 8 פחות 2, כן? כי לפני ה-8 יש פלוס, 8 פחות 2 זה 6. מינוס 2 ועוד 8 זה, מינוס, זה פלוס 6. אותו דבר, גם פה... קיבלנו, הנה, חיברתי, נפטרים מהמינוס 1, אני אפטר ממנו בעזרת חיבור, כי יש לפניו פעולת חיסור, אז נעשה פלוס 1, גם את אגף שמאל נוסיף לו 1, וגם מאגף ימין נוסיף 1. סך הכל, זה וזה מבטלים אחד את השני, קיבלנו 0, אז x ועוד 0 זה 0, זה x, ופה, מינוס 3 ועוד 1 זה מינוס 2, כן? מהשלוש יורד 1, ו... ויש לנו פה המינוס הוא יותר גדול, לכן יהיה מינוס 2. זהו, זו התשובה לשאלות האלה. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אעלה את הפתרון. כמו כן, מי שצופה בסרטון והוא לא באתר שלי, מוזמן להיכנס לאתר, לצפות בעוד פתרונות ולהשאיר שאלות. דבר שני, הייתי שמח אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת, כדי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. תודה ולהתראות. ביי.